סבא, מזל טוב ליום הולדתך. שתדע לך שאני מאוד אוהב אותך ומעריך את כל מה שאתה עושה בשבילי. תמיד היית סבא מדהים, באמת, איך שלמדת לצייר בבום, והיית תמיד עורך תמונות ועושה הכל, באמת. תמיד למדת הכל בשנייה, כל מה שרצית. ואת האמת שאני גם מאוד אשמח לדוג איתך פעם אחת, זה משהו שהרבה זמן רציתי לדוג איתך. ואני מאוד שמח שאתה סבא שלי. תודה על הכל, אני אוהב אותך סבא. סבא חוליו היקר, אני רוצה לאחל לך המון המון מזל טוב, שתמשיך לחקור ולגלות דברים חדשים ומעניינים, ומאחל לך שתמשיך להיות פעיל כמו שאתה עד גיל 120 ואפילו יותר. מזל טוב. אבא יקר, ראשית מזל טוב, ודבר שני, יובל נתנה לנו משימה שכל אחד צריך להצטלם ולהגיד מה הוא אוהב, מעריך בך, ומבחינתי יש לו מעט. אז אני אתחיל ואומר שלא מעט פעמים שאני מסתכלת על עצמי אני רואה תכונות שירשתי ממך, תכונות טובות שהביאו אותי ככה באמת למקום שבו אני נמצאת היום. היכולת להתמיד, לעבוד קשה, לאתגר את עצמי, לא לוותר, לא להתפשר, וזה ככה באמת אני חושבת הרבה בזכותך וגם בזכות המסרים שקיבלתי מגיל מאוד צעיר ממך. ודבר שני זה שתמיד אנשים ככה מהמעגל הקרוב אליי שנפגשים בך יוצאים תמיד מורשמים ומוקסמים מהיכולות, שיח המאוד גבוהות שלך, מזה שאתה מבין כמעט בכל נושא, מהיכולת שלך ככה לתקשר ולהתחבר, וזה ככה באמת מאוד מוערך. אז אני רוצה לאחל לך שככה באמת תמשיך עם העקרונות והאתגור העצמי וללמוד ולהתפתח כל פעם מחדש ולא לוותר לעצמך. כמובן המון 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 בריאות ורוגע וחיים טובים ועד 120. היי חוליו. כן, כן, אני יודעת, כולנו יודעים, אתה לא אוהב ימי הולדת שמציינים, אתה לא אוהב שמברכים אותך, וכו וכו, אתה מתחמק מזה כמו מאש. אבל מה לעשות, יום הולדת, אתה יודע, לא תמיד. זה, הצורך הוא יותר של המברכים, אולי, ולא בהכרח שלך. אז בכל זאת, לכבוד 90 שנה, אני רוצה להגיד לך כמה מילים. אז ככה. וגם אני רוצה להעניק לך מתנה. אתה אוהב מתנות, נכון? אז הנה. מזל טוב חוליו, המון המון אהבה וצחוקים. סבח חוליו, מזל טוב, אני אוהב אותך, שתמשיך לעשות לי קלונון שאני כל כך אוהב. יפה מאוד. אתה רוצה להגיד עוד משהו לסבח חוליו? לא יודע. היום יום הולדת, היום יום הולדת לסבא חוליו. יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת לסבא חוליו. חג שמח, חיר לא בוקר. מה את רוצה? מה את רוצה לאחל לו? אני רוצה לאחל לו. אני רוצה לאחל לו. אתה רוצה לדעת חילון?
מישהו שהוא מסיע את החלק הלנועית גם? כן! ואנחנו מאחלים לך המון עושר ובריאות ובלונים ומתנות ומלא עוגות ושתמשיך להיות כמו שאתה, מלא בסיפורים ואוהב מתעניין בכל דבר, בעיקר בטכנולוגיה ושנביא לך בלון ורוצה לשמור על העולם ושהבית שלך יהיה מקושל בפרחים ונקנקים יפה מזל טוב ביי מזל טוב חוליו מזל טוב ליום ההולדת שלך הרבה בריאות שלווה שקט נחת מהילדים מהנכדים ושתזכה לעוד נינים בעזרת השם ועוד ועוד הרבה שנים טובות חוליו יקר מזל טוב ליום הולדתך ה-90 לא סתם איזה גיל אני מאחל לך עוד הרבה שנים של בריאות טובה תמשיך להיות סקרן ולהתעניין בתחומים רבים ומעניינים כל כך כפי שאתה עושה כל הזמן השיחות איתך הן תמיד כל כך מעניינות ומרתקות ופשוט כיף לשבת ולדבר איתך מרתק ממש ממש נפלא ואני מאחל לנו עוד הרבה שיחות כאלו הרי לא פתרנו את כל בעיות העולם בשלב הזה יש לך משפחה נפלאה ורחבה ואוהבת ותמשיך ליהנות ממנה ובאמת הרבה הרבה מזל טוב הרבה איחולים ולהתראות בקרוב חיבוק ענק ונשיקות ביי ביי מזל טוב חוליו מזל טוב הרבה אושר הרבה שמחה בריאות. הרבה בריאות אוהבים אותך מאוד חיבוקים לסבא היקר אני רוצה לאחל לך המון מזל טוב להגיד לך שאני מאוד אוהבת אותך ומעריכה אותך ושתמיד ממש מעניין לפגוש אותך ולדבר איתך תמיד אתה מגיע עם כל מיני נושאים ממש מעניינים ואני בטוחה שזה לא פשוט להיות בן אדם שכל הזמן שואל שאלות אבל זה גם הכי מעניין אז תהנה מזה ומזל טוב ליום הולדת 90 טוב סבא, אני אוהב אותך מאוד, שיום הולדת שמח, הרבה בריאות, עושר, שפע וכיף, שמזל טוב. סבא חוליו היקר, אני מאחלת לך המון המון מזל טוב ליום הולדת. תמשיך לחפש כל ערך בוויקיפדיה, לספר לנו בדיחות גסות, לבשל לנו אוכל טעים ולהתווכח איתנו על פוליטיקה. אוהבת אותך, מזל טוב. לסבא היקר, המון בריאות, עושר, שמחה, זהו, אוהבת אותך, נשיקות. היי אבא, מזל טוב, יום הולדת 90, מכובד מאוד ובמצב בריאותי יחסית טוב מאוד, אז שיהיה בהרבה מזל טוב. אתה תמיד אומר לנו את הדברים הטובים להגיד לאנשים בחייהם, אז הנה כמה דברים טובים שתמשיך. להתעניין ולהיות תמיד סביב המשפחה ולדעת מה קורה איתנו הבנים והנכדים שתמשיך בשפע העיסוקים שלך הבלתי נגמרים גם בציור וגם בווידאו וגם להתעניין באקטואליה ובפוליטיקה לא נשכח את הווידאו ש עסקת בו הרבה ועריכת וידאו וצילום וידאו שהשאיר לנו סרטים למזכרת גם מימי הקיבוץ וגם מימי המשפחה ובכלל להתעניין בכל דבר וללמוד הרבה על נושאים חדשים שאנחנו מעלים לפעמים בשיחות בינינו ואתה ישר ניגש לאוטוסטרדת המידע באינטרנט ולומד ואחרי זה מלמד אותנו אז שתמשיך בכל זה בשנים הבאות להתעניין וללמוד שנמשיך להיפגש כמשפחה
כמה שניתן, וזהו, שיהיה במזל טוב ורק טוב, ובריאות ונשיקות. זה יום חג לבוא לראות אותך עולה אל המגרש שתשחקי לא משנה מה שיהיה תמיד השיר מכבי חיפה עולה שתשחקי לא משנה מה שיהיה תמיד השיר מכבי חיפה עולה